אלין, את יודעת שאנחנו גוללים ומוצאים מושלם בישראל בידור, מצאנו גם איזושהי תמונה בזיכרון יעקב שלך ושל עוד בחור. אני שומרת על זכות השתיקה. קצת, אני שומרת על זכות השתיקה. את צריכה לאשר את הבחור מי? אישרתי אותה כבר. אני חושבת שזוגיות זה סוג של בריחה והמקום השקט שלך, ואז אני לא מחפשת משהו שהוא מוכר ומוגזם ומישהו שהעבודה שלו היא כמו שלי, אינטנסיבית מאוד, אלא אני רוצה את הזוגיות שלי, שזה יהיה השקט שלי במקום בריחה שלי. חייבת לשאול, האמת, על הסצנה שאגב המדהימה עם מרינה, איך האישה מקבלת את זה? וסבבה, אשתי שחקנית גם, היא יודעת שזה משחק, היא יודעת שזה לא אמיתי, היא יודעת שזה... אין בזה שום דבר חוץ מ... כמו לשחק טניס ולצלם את זה, או כמו זה כאילו... יש בזה קצת אינטימיות, אבל זה לא אישי. דן, איך הכרת את רועי שהכי החמוד? שהכרתי אותו אגב, נפגשנו באילת, הוא מאמן. רועי שלח לי פרחים מטורפים אחרי שיצאתי מהאח הגדול. זה ריגש אותי מאוד, וגם הוא רשם לי משהו יפה כזה על הפתק, התרגשתי. ואז הוא שלח לי הודעה על הוואטסאפ, הזמין אותי לארוחת ערב. לא הלכתי. ואז הוא הזמין אותי שוב, ואז כבר... שחקת אותה קצת hard to guess. כן. ליאור הוריד עוקב לתקווה, ותקווה הוריד העוקב. די, העונה היא ילדותי. די, זה ילדותי, והעונה הסתיימה מזמן. אני אומרת שגם אם אתה אוהב וגם אם אתה שונא, אז גם השנאה היא רגש, היא סוג של אהבה. בוא נגיד שאני סומכת על תקווה שיודעת מה היא עושה. ליאור, יצא לך ככה לעבור איזה סמול טוק קטן? ליאור התקשר אליי לפני... וואי, אני אספר לך את כל הסודות היום. התקשר אליי לפני שבוע וחצי, שבועיים. דיברנו, מה שלומך, מה קורה? מה זאת אומרת, ככה שיחה מליאור דואק בטלפון? מה שלומך, מה איתך, מה קורה? אחלה ירדן, הכל בסדר איתך, את מרגישה איך הזוגיות. התחלתי לו גם בהצלחה כמובן עם עומר, ופה זה הסתיים. טיפית לשיחה הזאת, או שזה ככה בא משום מקום? לא, ידעתי שהוא יחייג בזה. כל הזמן אנחנו מעלים בישראל בידור, זה נפרד וזה נהיו חברים ואלה נפרדו. מתי את תתנה לנו קצת זוגיות, קצת ג'וס, קצת משהו? האמת ש... מי יכבוש את ליבך? האמת מי ש... יגיע ויכבוש את ליבך? אני לא יודעת מי הוא, אבל הוא בדוק יהיה מאושר באדם. אני אצחיק אותו, אני אפנק אותו, יהיה לו כיף איתי. כן, תדברי לשם כי הוא ישמע אותך. ואני... לא, ואני אגיד שאני כל הזמן מקנה, זוגות נפרדים, זוגות חוזרים, ואני כאילו נשארת הרווקה התוססת, כאילו יאללה! אבל מה? אין לי טעם ספציפי, אני יכולה כאילו שיבוא לי על ההיפסטר, הקרח, יכול להיות שיבוא לי על הארס, יכול להיות שיבוא לי על השף. תום אבי באחד החתיכים. תום אבי באחד החתיכים בעיניי. כמה הגדולה שלה? 12 וחצי. אז עוד מעט היא נכנסת לגיל ההתבגרות, בהצלחה מיכל. סליחה, היא בלב גיל ההתבגרות. רק נדבר קצת על הטיק טוק של הבת שלך. תראי, זה משהו שהוא באמת קצת יצא מפרופורציות. היית מודעת לפני שהיא העלתה אותו לארץ? היא לא העלתה אותו, זה הקטע שבכלל אורטל אמר העלתה את הסרטון, ומשם עשו לזה העתק הדבק. קיבלנו תגובות מאוד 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 קשות, קצת קשה לי להגיד את הדברים שהיו שם. היא הייתה כמה ימים ככה, את יודעת, בלי מצב רוח, עם ראש כזה, מרות כזה. הגבתי לאימא אחת ואמרתי לה, היי, למה את קוראת לבת שלי בשם גנאי הזה? אני לא הבנתי. אז אמרתי, זאת בטוח לא מיכל, זה מישהו שמנהל את העמוד. אמרתי, לא, זאת אני וזה המספר טלפון שלי, ואת מוזמנת לצלצל אליי. אז היא אמרה לי, אז את הראשית. מה עוד צריך לקרות בשביל שאנשים פה באמת יתאפסו על עצמן? מה עם גבר בחיי? אני יכולה לספר לכם שעציתי לא מזמן עם גבר ממש ממש עשיר. הוא פינק אותי ברמות, סבא, הצאתי מישהו ממש עשיר, הוא פינק אותי ברמות, אבל הוא כאילו שם את הכסף לפני. אז כאילו נגיד, זה פחות אהבתי, ואז... מה זה לשים לפני? לדבר על עצמו כל הזמן ועל הכסף שלו? לדבר על כסף, כן. לא מתאים לך, אחותי. אז תגידי מישהו, תגידי שידע לא לדבר איתי יותר מדי על כסף. זה היה כזה, אני עושה כסף. היום אני חוגגת את היום הולדת שלי, מה זאת אומרת? קודם כל אני חוגגת את היום הולדת, אני שמה את זה בצד. איך בחרת את רשימת המוזמנים שלך? בקפידה, בקפידה, אנשים שאני אוהבת מאוד מאוד מאוד. גם דור כאן. נכון, ברור. חברים טובים. עכשיו, מי יכבוש את ליבך? מה הוא צריך להיות? כמו אבא שלי, חיים שלי. למה כולם אומרים? כי אבא שלי זה אחד הגברים שקיימים במדינת ישראל, הגבר מספר אחד בעולם. ג'נטלמן, חתיך. מפנק. מפנק סבבה, על הדרך. ומה עוד? יודע לבשל. הומור, יודע לבשל. אוהב את החיים. בא לי שיהיה גם קצת מאמא שלי, כזה, את יודעת,
טוב לב, משפחה. בא לי כזה כמו המשפחה שלי, ואם אתה לא שם, אתה לא קיים. מה את מאחלת לעצמי? שאני אקנה את הג'יפ שאני רוצה. מאחלת לעצמי, לא רוצה מתנה, רוצה בריאות, רוצה אושר, רוצה באמת קודם כל בריאות לכל החברים שלי והמשפחה שלי. ונעבור את הקרנולה הבלתי נסבלת הזאת. מה ב... בגללה הייתי צריכה להזמין 50 איש ואין לי כוח!